לציב יום. אז זה בלחש, ביקשו בלחש. אמן. אמן. עץ גבוה 50 אמה. מה המוצא של העץ שעליו נתלה המן? למה דווקא 50 אמה? מה זה שאומרים חכמים שהוא היה מתוקן להמן מששת ימי בראשית? מה קשור המן לבריאת העולם? ולמה הוא נתלה דווקא בחג הפסח? כמה ימים בסך הכל השתחוו להמן? חכמים זיכרונם לברכה במדרש ובתרגום שני פצ'גן הכתב אומרים לנו שהיו להמן 365 יועצים, ואף אחד לא יעץ לו כמו אשתו זרש. שאל המן את היועצים איך להביס את מרדכי, אמרה לו זרש אשתו, דע לך, בשום מיטה לא תצליח להרוג אותו, רק בתלייה. באש לא תוכל, כי אברהם ניצל מן האש, וגם חנניה, מישאל ועזריה. בחרב לא תצליח. יצחק ניצל מהחרב, ומשה ניצל מחרב פרעה. במים לא תנצח. עם ישראל ניצלו בים סוף. בית הסוהר, זה לא פתרון מתאים. יוסף ניצל מבית הסוהר. באבן לא תוכל לו. דוד ניצח את גוליית באבן. תעשהו סומה, שמשון, כשהיה סומה הרג פלישתים יותר מבחייו. להשליך אותו לאריות, דניאל ניצל מגובה האריות. אין לך פתרון, רק תלייה. תלייה על העץ. ובזכות המן. אז גם התלייה של העץ נכנסה לרשימת הניסים, והיא לא יכולה לשמש פתרון לצוררי ישראל. עוד הוסיפו חכמים במדרש. הייתה מריבה בין כל העצים, מי יזכה להיות העץ שעליו יתעלה המן. עץ הגפן אמר עלי יתעלה, עץ הרימון אמר עלי יתעלה, כל העצים עד שבא הקוץ ואמר עלי, כי ראוי לקוץ להתעלות על הקוץ. מאיפה הגיע העץ הזה שתלו את המן? המדרש אומר שסיים המן להכין את העץ, מדד את העץ על עצמו, והיה מדגים וממחיש לעבדים איך מרדכי יתעלה עליו. יצאה בת קול ואמרה לו, לך נאה העץ ומתוקן לך מששת ימי בראשית. ודרשו חכמים בכחולין קוף למתת, המן מן התורה מניין, שנאמר המין העץ. המן העץ. מאיפה הגיע העץ? ילקוט שמעוני, אסתר תתרנו. המן חיפש בקדחתנות עץ גבוה 50 ממש, יספיק בדיוק ל10 בני הומון. הוא למעלה והם אחריו, בדיוק עם הפרש מדויק, הכל היה מסודר. ולא היה בנמצא, חיפש 50 אמה, לא מצא. עד שגילה שאחת מקורות ביתו בגובה המדויק. מניין בעץ? הבן שלו, פרשנדוטו, היה מלך בקרדוניה. ופעם אחת נטל הבן חתיכת עץ מתיבת נוח, והביא לאביו המן לעזור בה לבנות טרקלין נאה. המהר"ל הקדוש אומר,
קרדוניה היא סמוכה להרי עררת. שם נחה תיבה. השבוע התפרסם עוד פעם שגילו אותה בהרי עררת ורואים את הצילום והכל. מפרש את תרגום אונקלוס, הרי עררת, תרגום, טורי קרדו, קרדוניה, איפה שהיה פרשן דוטו. וזה הרי קרדוניה. עכשיו יש להבין, מה לתיבת נוח ולעץ שנתלה עליו המן? דבר שני, למה צריך להכין עץ מיוחד מששת ימי בראשית, ולגלגל שהעץ הזה יגיע לתיבת נוח, ומשם על הבית של המן, בשביל לתלות את המן על העץ? מה הקשר ביניהם? חכמים זיכרונם לברכה, תקשיבו טוב, לא תאמינו מה אני אומר לכם עכשיו. המן נתלה בי"ז בניסן. בתיבת נוח נאמר, ותנח התיבה בחודש השביעי, ב17 יום לחודש, על הרי עררת. אומר רבנו בחייה, זה י"ז בניסן, כי ניסן זה שביעי לתשרי. מה הקשר בין התיבה שנחה בי"ז בניסן להמן שנתלה בי"ז בניסן? מדהים. ולמה העץ של המן דווקא 50 אמה? וואי וואי וואי. המהר"ל הקדוש אומר, היה מאבק בין מרדכי להמן. אבל זה לא מאבק בין שני אנשים מן השורה. זה מאבק איתנים בין הקדושה לטומאה. יש גלגולים רבים למאבק הזה. זה לא מתחיל פה. פה זה מסתיים. איפה זה התחיל? המן היה מחשב גדול, וניסה בכל כוחו להגיע ל50 שערי טומאה. ולכן יעצה לו זרש אשתו, שידעה פרק או שניים בהלכות טומאה וכישוף, לעשות עץ גבוה 50 אמה. רק אז בשיא הטומאה, ב50, הוא יוכל לגבור על מרדכי. המן ידע שכל העולם הזה בנוי על שביעיות. 7 ימים בשבוע, 7 שנים שמיטה, 7 שמיטות זה יובל, 7,000 שנה, שנות חיי עולם. גם למשה רבנו אמרו חכמים זיכרונם לברכה, בראש השנה כ"א, שנגלו לו מ"ט שערי חוכמה, 7 פעמים 7, ועל זה נאמר בתהילים, ותחסרהו מעט מאלוהים, שלשער 50 לא הגיע. רק בעת פטירתו של משה רבנו, הוא הגיע לשער 50. השלה הקדוש בבית חנן אומר, זה רמוז, משה נקבר בהר נבו נון בו. השער 50 היה בו בעת פטירתו. ממילא כשמשה רבנו לא הגיע בחייו לשער 50, בוודאי גם מרדכי לא זכה לכך. רק המן התאמץ לקפוץ לשער 50 של הטומאה, ולכן נתלה על עץ גבוה 50 אמה. נתלה נון. הנון תלה. נון תלה זה 50. על עץ גבוה 50 אמה. הדבר הזה גרם לו לנפילה גדולה. איזה נפילה? נהפוך הוא, נון הפוך. הכל נהפך עליו. 50 שהוא הכין, הוא היה במקום שמרדכי יהיה עליו, הוא נהפך עליו עם הנון שלו. ממילא המן אותיות, המון, תקשיבו טוב, המון, ממה כמה זה? מניין אדם. אדם ונון
זה שערי טומאה, 50 שערי טומאה. הומון זה אדם ב50 שערי טומאה. הומון, אדם ב50 שערי טומאה. עכשיו יובן. נוח השתמש בעץ אורכו 50 אמה. 50 זה מעל הטבע. והוא נתלה על אותו העץ. למה? כי קפץ בטומאתו ברשעתו מעל גדרי הטבע. זה עומק הקשר ביניהם. לצאת מדרך הטבע. נוח פתח עולם חדש וניצל מכליה מעל דרך הטבע, כי כולם נמחו. בעזרת עץ 50 אמה, שזה מסמל יציאה מן הטבע. כך המן שהרשיע מעל דרך הטבע, תלו אותו על עץ חוץ לטבע. ועכשיו נתבונן, המן שומע על עצת אשתו זרש, והוא אינו נוהג כדרך הטבע, כאדם מן היישוב, אלא כולו אחוז טירוף. זרש יועצת לו, יעשו עץ גבוה 50 אמה. מי יעשו? המשרתים, השליחים. והוא מתעלם ממעלתו וכבודו, ועושה את העץ בעצמו, ויעש העץ. כל כך הוא להוט לתלות אותו כבר את מרדכי, לא מחכה לאף אחד, עושה בעצמו. וזרש אומרת לו, בבוקר אמור למלך. ואז מגיע המן לארמון בחצות לילה. זה לא סביר. אתה רוצה להעיר את המלך בחצות לילה? מה זה? איך אתה מגיע בשעה כזאת? אשתך אומרת לך, אמור למלך מתי? בבוקר. אבל הוא בחינת זריזין מקדימין. החתם סופר מוסיף, מטעם זה נוהגים לקרוא את שמות 10 בני המן בנשימה אחת. למה? בתיקוני הזוהר מבואר ש10 בני המן הם היו מרכבה ל10 ספירות של הטומאה. ובכדי להשמיד לחלוטין את מרכבת הטומאה, צריך להרוג את כולם כאחד. הוא מבואר במסכת מגילה, כל 10 מתו באותו הרגע ממש. ומטעם זה אומרים את כל 10 בנשימה אחת. טוב, מה העניין של העץ של המן שמתוקן לו מ6 ימי בראשית? ומה זה שאמרו בחולין קל"ט? המן מן התורה מנין, שנאמר המין העץ. והדבר פשוט. חכמים לא באו להגיד לנו חידודי לשון. בדעת זקנים מבעלי התוספות מביאים את דברי חכמים בילקוט שמעוני, שאמרו דבר פלא. בשעה שחטא האדם הראשון ואכל מעץ הדעת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מידת הדין נותנת שאתלה אותך על העץ. אבל לפנים משורת הדין אסלח לך, והעץ יישמר ויגנז להומון ראשו, שנאמר המין העץ, הומון העץ. הוא יתעלל בסוף על העץ שמוכן מ6 ימי בראשית. אז שוב פעם, מה הקשר שלו, של הומון לעץ הדעת? חידה והבני סוחר מביאים בשם הארי, זיכרונו לחיי העולם הבא, מהלך אדיר שמסיר את המסכה ומגלה את הגלגולים של הדמויות שבמגילה. מרדכי הוא האדם הראשון. אסתר, גלגול של חווה. המן הוא נחש הקדמוני. וזה נרמז בשם המן, ראשי תיבות, הוא משורש נחש. הדמויות האלה מוכרות לנו מפרשת בראשית. הפעם הם חוזרים בפנים חדשות ומתקנים בכך תיקון גדול. בפרשת בראשית, הקדוש ברוך הוא מצווה על האדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת. והנחש מפתה את חווה. אדם וחווה אוכלים ונענשים לדורות עולם.
בסנהדרין עין אומרים חכמים, עץ הדעת היה גפן, המביא יללה לעולם. והמדרש אומר, ענבים סחטה לו ושתה. במגילה, המן שהוא הנחש, מפתה את עם ישראל להשתתף בסעודה של אחשוורוש. בסעודה הזו הייתה סעודה של כפירה במלכות השם יתברך, וביסוס מלכותו של אחשוורוש. וגם שם פגמו במשתה אחשוורוש, וחטאו בגפן כמו בעץ הדעת. וכיוון שהאדם הראשון התנסה האם יאכל מעץ הדעת או לא, כך מרדכי, שהיה גלגול של אדם הראשון, ניסה לשכנע את עם ישראל להימנע מלהשתתף בסעודה, כי זה שוב פעם ניסיון כמו בחטא עץ הדעת. אך ללא הועיל, הם חטאו ושתו יין, ולכן נגזרה עליהם גזרה שימותו כמו שעליו בגלגול הראשון, כמו שנגזר בעץ הדעת. באותו משתה, אומרת במגילה י"ב, אחשוורוש לבש בגדים של הכהן הגדול, שנאמר ואת יקר תפארת גדולתו. מה נאמר בבגדי כהן גדול? לכבוד ולתפארת. הבגדים האלה כעין אותם בגדים שנתן הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון אחרי החטא באכילה מעץ הדעת. אומר המדרש, אדם הראשון היה בכורו של עולם, והוא קיבל את כותנות העור, אלה בגדי הכהן הגדול. כיוון שעם ישראל שתו יין בסעודה, שאחשוורוש התחפש לכהן גדול, שוב הצליח המן, שהוא הנחש, במזימתו השפלה, ונגזרה על ישראל כליה רחמנא ליצלן. בספר תפארת שלמה מבאר, מטעם זה ביקש המן לתלות את מרדכי דווקא על העץ, כי היה סמוך ובטוח שהצליח לעורר את חטא עץ הדעת כנגד עץ הדעת. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שהבריאה נבראה בצורה של בחירה בין טוב לרע. אותו שורש הבחירה טמון איפה? בעץ הדעת טוב ורע. לבחור בין הטוב לרע. שורש הרע בעץ הדעת זה הסמך מם. זה השורש של המן העמלקי. לכן נרמז שמו של המן בעץ, המין העץ, כי הוא חלק הרע שבעץ. הסמך מם הוא חלק הרע שבעץ, והוא הנחש. עכשיו מגיע התיקון הגדול. אסתר מבקשת ממרדכי, צומו עליי, אל תאכלו ואל תשתו 3 ימים. מה זה צומו עליי? מה זה צומו עליי? הארי הקדוש אומר, בשעה זאת תקנו את חטא הקדמון של חווה שהיה בגלגול הקודם. בבריאת העולם הם אכלו מעץ הדעת, ופה במגילה הם אכלו מהסעודה של אחשוורוש. לכן עתה צומו 3 ימים תמימים. מתי הם צמו? חכמים אומרים, צמו בי"ג, י"ד וט"ו בניסן. אם כן, הם צמו בליל הסדר. זה שאמרה אסתר, שהוא גדלה בנבואה, אל תאכלו מצות, אל תשתו 4 כוסות יין, כי מוכרחים לבטל את מצוות הפסח השנה. והנה בפרשת בראשית, חווה גרמה מיתה לעולם בכך ששתו יין מעץ הדעת. ועכשיו אסתר מצילה את עם ישראל במצווה לצום 3 ימים. לכן היא אמרה, צומו עליי לתקן מה שהיא חטאה כשהייתה חווה בגלגול קודם. ולמה דווקא לצום בליל הסדר? מבאר הבני יששכר, ממשיכים כעת תיקון מהגלגול הקודם.
התחפושת הראשונה בתורה הייתה בשעה שרבקה הלבישה את יעקב את בגדי עשיו החמודות, שהם היו בגדי האדם הראשון שהתגלגלו עד נמרוד. בשעה שהרג עשיו את נמרוד, נטל את הבגדים הללו ונקראו בגדי עשיו החמודות, שחמד אותם מנמרוד. כשהוא לבוש בבגדי עשיו החמודות, הלך יעקב ליצחק אביו עם 2 גדיי עזים. רש"י והפרקי דרבי אליעזר אומרים שזה היה ליל הסדר, לכן היה צריך 2 גדיים, אחד לפסח ואחד לחגיגה. ויגש לו ויאכל. יצחק אכל מסעודתו של יעקב, שהוא גלגול של אדם הראשון. יעקב הוא גלגול של אדם הראשון. ויבא לו יין וישת, וזה 4 כוסות ששותים בליל הסדר. באותה שעה נטל יעקב את הברכות מעשיו. יעקב זה האדם הראשון, ואת הברכות מעשיו זה הנחש. מבאר הזוהר הקדוש, כך נקם האדם בנחש, כי הנחש גרם לו קללה בפרשת בראשית, לכן הוא לקח ממנו את הברכה כנגד הקללה שהוא קיבל ממנו. יעקב חשש מאוד מאותה קללה, ועל כן סירב מתחילה ללכת להתברך מפי יצחק, עד שרבקה, שהייתה גלגול של חווה, מה הבטיחה לו? עליי קללתך בני. ועכשיו יאיר לנו הדבר, למה השתמשה אסתר שהיא גם חווה, למה השתמשה במילה צומו עליי, כמו שהשתמשה רבקה שהיא גם הייתה גלגול חווה, צומו עליי, וזאת משום שבאו לתקן את החטא הקדמון של חווה, ולכן צמו, כמו שהורתה אסתר, ולא שתו יין בליל הסדר. וכך השלימו את הסעודה של יצחק, ששתה יין בליל הסדר. בזה תקנו את חטא עץ הדעת, שנעשה גם הוא ביין. אמרו חכמים, 4 פתחו במילה אף, ומה עלה בסופה? הנחש אמר, אף כי אמר אלוהים, והמן אמר, אף לא הביאה אסתר המלכה כי היא מותי. שוב פעם אנחנו רואים, הנחש אמר אף, והמן אמר אף. רואים שיש קשר בין המן לנחש. ובספר עוללות אפרים, מביא דבר פלא. במדרש אמרו חכמים שהמילה בראשית, בעד הקללה ארור, שבה נתקלל הנחש, יש 70 פסוקים מהמילה בראשית שמתחילה התורה עד הקללה שנאמר המילה ארור, יש 70 פסוקים, שם נתקלל הנחש. גם במגילה, מאחר הדברים האלה שאחשוורוש גידל את המן, עד שתלו אותו על העץ, יש בדיוק 70 פסוקים. בדיוק. למה? משום ששני אויבים גדולים, הנחש והמן, נענשו אחר 70 פסוקים. מי זה המן? מי זה נחש? היינו אח. אז אחרי 70 פסוקים נמצא מפורש שהמן כמוהו כנחש. תכף אני אראה לכם איזה דבר נפלא הביא הרב אורי יצחק. ובספר מנות הלוי כסח מבואר שלא נטעה ונחשוב שכולם השתחוו להמן שנים רבות. המן עלה לגדולה מעט במשך 5 שנים, ולמעשה השתחוו לפניו רק 70 יום בלבד, מתאריך ו' בשבט עד י"ז בניסן. וזה מרומז גם במגילה, משתחווים להמן כי כן ציווה המלך. כן
זה 70. הביא הרוקח רמז נפלא, שמו של המן בתחילת המגילה היה ממוכן, נוטריקון מום כאן. מום כן. מום זה מיתה ועונש לאחר כן, לאחר 70 יום. מוסיף הגאון מווילנה, אסתר צמה 70 שעות בדיוק, לא 72 שהתכחש יופיע לגמרי, והיא תספיק בשעתיים האחרונות לאכול, לעשות ארוחה אחרי הצום, ושהיא תגיע עליו קצת נראית בריאה, ולא אוי ואבוי, כמו שאמר לנו אתמול השליח ציבור, שנאמר אף אני ונערותיי עצום כן. מה זה עצום כן? כן 70. כיוון שאסתר חדלה מלצום שעתיים קודם הכניסה אל המלך, אחרי 70 שעות שתגיע בכוחות מחודשים, שנאמר ובכן אבוא אל המלך. בכן זה 72. מתי אני אבוא אליו? כשיהיה כבר בכן 72. היינו לאחר 72 שעות, שעתיים אחרי שבירת הצום. למה הכל סובב סביב המספר 70? כל שורש ההצלחה של הנחש לפתות את האדם על ידי 70. מה זה 70? העין. העין של האדם, עין זה 70. באות עין היא גימטריה 70. זה שנאמר ותרא כי טוב העץ למאכל. מה היא ראתה שהעץ נחמד למאכל, טוב למאכל? בעין היא ראתה. עיקר העיקרים זה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, כי העין זה סרסור העבירה המיוחד של יצר הרע. ובסוטה ט' כתוב שהנחש עצמו חטא בעין, הוא בעצמו, כי נתן עיניו בחווה, בחמד את גדולתו של אדם הראשון. איי, בסוף הוא נתמעט, ועל גחונך תלך, והורידו לו את הרגליים. מובא במדרש, הנחש נתן עיניו במה שלא שייך לו, ולכן הפסיד גם מה שהיה לו. מאז ועד היום, מחטיא יצר הרע את האדם בעיניים, וזה הסוד שמלאך המוות כולו עיניים. מעתה יובן התיקון במלואו. החטא של חווה, היא שתתה יין מעץ הדעת, והיא באה לידי תיקון על ידי אסתר שהיא חווה, שהיא גזרה 3 ימים לא לשתות יין בליל הסדר, לצום. ולכן באותה שעה בא מלאך ודחף את המן שיפול על המיטה ונכנע לפני אסתר, כי זה היה התיקון. למה? כי הוא דחף את חווה לעץ הדעת ואמר לה, את רואה? לא מתים, נגעת בעץ ולא מתים. הוא דחף אותה, דחפו אותו על המיטה של חווה, היא אסתר. ואז תלו אותו על העץ שהיה מוכן לו מששת ימי בראשית. וימות דווקא במשתה היין, כי יין בגימטריה 70. אין זמן יותר מסוגל להשבית את יצר הרע מאשר חג הפסח. הנחש מצליח להחטיא את האדם באכילה בכל ימות השנה, מלבד בפסח, כי בפסח לא אוכלים חמץ. החמץ נמשל יצר הרע, שהוא השעור שמנפח גאווה וזה. והדבר נרמז בשם של הנחש, גימטריה 358, רמז ל-358 ימים שבהם הוא מחטיא את האדם, חוץ מ7 ימים של פסח. מעתה מאירים דברי הרוקח, וישבות המן ממחרת הפסח. וואי, איזה רמז. נרמז פה שתולים את המן יום אחרי פסח, בי"ז בניסן,
כי אין זמן מתוקן יותר מאשר חג הפסח להשבית את המן. הוא הסמך מם היצר הרע. לכן כתוב וישבות המן. אל תקרא וישבות המן, אלא וישבות המן ממחרת הפסח בי"ז. עכשיו הדברים מתוקים. שנבין כי מלחמת מרדכי והמן הייתה קדומה ביותר. זו מלחמת אדם הראשון בנחש. וכשיד הנחש הייתה על העליונה, הם חטאו בשתיית יין מעץ הדעת. ועכשיו הגיע התיקון, מרדכי צם ולא שותה יין, והמן נתלה על העץ המתוקן לו מששת ימי בראשית. מתי? במשתה היין. וזה דווקא בפסח. משום שזה המשך השלב השני, שכן בפסח יעקב נטל את הברכות מעשיו. ברכה במקום הכללה שנתקלל אדם הראשון שהוא יעקב על ידי הנחש בעץ הדעת בבריאת העולם. ואמרו חכמים במסכת סופרים, המן הוא דור 16 לעמלק, והוא דור 18 לעשיו. בתרגום שני מבואר, מרדכי הצדיק היה דור 10 לשאול, ודור 40 ליעקב אבינו. נמצא, מרדכי ואסתר באו מזרעו של שאול המלך, תקנו את החטא של שאול שלא הרג את אגג העמלקי. ובעיקר, מרדכי היה ניצוץ יעקב, הוא גובר על המן שהוא ניצוץ עשיו הרשע, שנתלה בפסח. כי בפסח נטל יעקב את הברכות מעשיו. ויעירו דברי החתם סופר שהביא את הרוקח. במגילת אסתר ישנם 166 פסוקים. במגילת אסתר יש 166 פסוקים מכוונים כנגד 166 מילים בפרשת עמלק. בפרשת בשלח וכי תצא ביחד יוצא 166 מילים כנגד 166 פסוקים שבמגילת אסתר. בפסח הוכו שונאי ישראל באצבע אלוהים. אצבע בגימטריה 166, בצירוף 3 הפרקים שבאצבע. לכן נתלה המן דווקא בפסח בעץ המתוקן לו מששת ימי בראשית. רבי אייזיק שר, זכר צדיק ברכה, אומר, זה העניין של תחפושת בפורים. הנחש בבריאת העולם היה מחופש. כאשר הסמ"ם הגיע ברחב על הנחש והחטיא את חווה. כך דרכו של יצר הרע להתחפש. פעמים בא ומפתה באצטלה של רב בישראל. וכמו שמצינו אצל עשיו, שהיה מתחפש, מתחזה לצדיק וכהן גדול, כשהוא נמצא אצל אבא שלו, אצל יצחק, לובש את בגדי האדם הראשון. גם עמלק התחפשו ובאו כמו כנענים, ונצטווה יהושע להרוג אותם. בימי שאול נצטוו להרוג אפילו בהמות וחיות, כי מזרע עמלק ידעו בחישוב להתחפש לבהמות וחיות. מכאן נבין מה פשר מנהג ישראל בפורים להתחפש, כמו שמבואר ברמו סימן תרצו, לסמל על שורש המן, הוא עשיו, נחש הקדמוני, שכולו תחפושת חיצונית ללא שום זיק רוחני טהור מפנים. לכן תלו את המן בפסח, בזמן של הנחש אין שליטה, כי בזמן הזה מתברר הטוב הפנימי מהיצר הרע החיצוני המנופח. הטוב הפנימי זה המצה,
והרוע החיצוני המנופח זה החמץ, זה הסמך מם, הסטרה אחרה. אז לכן אנחנו צריכים להבין שהכל מחושב ומדויק ב100%. עכשיו תשמעו דבר פלא. מה אומר הרב אורי יצחק? במגילה יש 12,916 אותיות אם סופרים 100 אות ב' בתנ"ך, 100 מילה בראשית, אחרי זה סופרים 12,916 אותיות, יוצא האות א', עוד 12,916 אותיות, יוצא האות ס', עוד 12,916 אותיות, יוצא האות ת', עוד 12,916 אותיות, יוצא האות ר', המילה אסתר. עוד פעם, במגילה יש 12,916 אותיות. ומוסתרת אסתר בתוך התורה בריחוק של אותו מספר, 12,916 מהבית, אתה מקבל א', אתה מקבל ס', אתה מקבל ת', אתה מקבל ר'. תגידו לי, נו, זה כתב את זה כמו שאומרים כל החילונים, זה כתב, לכתבו, כתב. מי יכול לעשות דברים כאלה? ואנוכי אסתר אסתיר פניי מכם, אבל כל האסתר זה ברור, כשקוראים את המגילה רואים את הכל ברור. משם נכנס אדם, משם נכנס אדם, איי איי איי, מי שנכנס נכנס אדר, מרבים בשמחה. מי שנכנס נכנס אדר, מרבים בשמחה. עכשיו, היות בפורים היה פור הוא הגורל, אנחנו נעשה פה גורל. יש פה כמות של כסף שהביאו, אתם רואים כמה? בלי עין הרע. ועכשיו אני שואל, האם אתם רוצים שאני אעשה גורל שאחד מכם ירוויח את הכל, או 3? יבור אומר 3 כי הוא פוחד, גם אתה פוחד שלא תזכה, ואתה אומר 1, ומה אתה אומר? 1, ומה אתה אומר? 3. אז אתה יורד, כן? 1, אז בינתיים יש 3 ו3, כן? נו. 1, ומה אתה אומר? 1, אז 1, יאללה, כל הסכום. עכשיו תכתבו פתק כל אחד עם השם שלו. טוב, תסגור רגע את השידור עכשיו, אני לא רוצה שידעו מה קרה פה. כן? תסגור. סגרת?